קשה לך לקום בבוקר. כן. למה? כי אני אותו תהליך, מה אתך, למה? כי אני ירד מאוחר. אוקיי. תמיד אני מוצאת מה לעשות בלילה. שעה, שעה, עד מתי? שתיים, שלוש. שתיים, שלוש ישנה. ממוצע. אה? זה מאוחר זה? לא משנה, נו, ישנה בשתיים, שלוש, כן. כן. ומתי? כך בעשר וחצי, אחת. נו, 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 נו. אז מה הבעיה? איפה הבעיה? אין בעיה. נו, אז מה את רוצה? רק שכל היום עובר לי. ומה הבעיה? בלא לחוות אותו במלואו. חברים. אני לא חווה את היום מהבוקר בליצה וזכייה. תעצרי, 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 תעצרי. יש עובדות. אנחנו תמיד מתחילים בשלב איסוף הנתונים. עובדות. עובדתית את השינה ממוצע 2-3, כמה 10-11. כן. הולכת לעבודה 12-1. אז אני במיטבי. אוקיי. אז איפה הבעיה? מה את רוצה שיהיה? שאני אקום. בשש, שבע. את רוצה לקום בשש, שבע? כמו כל האנשים. שש, שבע, לקום. נורמלים, אוקיי. הנורמלים דרך אגב קמים 4-5, כי שש, שבע מתחילים לעבוד. נראה לי שאני כאילו יוצא דופן מה... את האמת? את יוצא דופן. עכשיו בואי נתקדם. את רוצה לקום שש, שבע? שבע, בכיף אבל לקום. לא להיות עייפה. תקשיבי. שש או שבע? שבע. שבע, אז אל תגידי שש, שבע. שש וחצי. סדר מושב. שש וחצי? צריך להגדיר. לא, שש, שבע, שש, שבע. מקלחת, ארוחת בוקר, צזריה, ריצה. רגע, שש. מלחץ, טוב, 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 הבנו, הבנו. שש שלושים את רוצה לקום? כן. מחר בבוקר רוצה לקום שש שלושים? כן. אוקיי. לא. רגע, בואי נבדוק, בואי ננסה, בואי נהיה פרקטיים, תכלס. כן. הכי פשוט לשבת, לבדוק. להגדיר מה אני רוצה. בוא נראה איך עושים את זה. מה את רוצה, מחר בוקר לקום ב-6:30? לא, אין לי בעיה, שלפעמים שאני צריכה לקום מוקדם, אני קמה מוקדם. אני שם אמרתי שיש לך בעיה, שאלתי מה את רוצה בסך הכל. כן. רוצה מחר בוקר לקום ב-6:30? לא, מחר אני צריכה לקום ב-6. 6? כן. אוקיי, אז מחר אנחנו מסודרים. כן. מאחורתיים 6:30? עכשיו, אתה יכול לסגור שם את הזה, להשאיר אותה מבידוד? אני חוב אותה מהחלות. מבידוד, לא, שאני אעשה את תחושה של בידוד, שיהיו בבדידוד. לא, זה סטודיו פה, נראה לי, אפשר לעשות בידוד. כן. הבעיה היא... רגע, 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 חכי רגע. רגע, חכי. מחר עד כמה שיש בכל מקרה, נכון? כן. יפה. אז מה, את רוצה מחרתיים לקום בשש וחצי? כן, אבל אני לא רוצה להיות איפה ב-12. מדהים, חכי. מה את רוצה לקום ב-6:30 פלוס לא להיות איפה ב-12 בצהריים? אני רושם דרישות, מה הלקוח רוצה. ולקום אין אני. אני רושם מכתב אפיון, אפיון ניתוח צרכים. לקום. אני עושה לך עובד מסודר. ככה עובדים, מסודר. אני שם, אני לא אמרתי כולה, אני בעיה לדרישות. ככה עושים. אתה זמנה לפני... נכון. עם קצפת, בלי קצפת, שקל 90, מה את רוצה? טוב, יאללה, לקום. 6:30. אוקיי, פלוס. אז יש לך דרישות מיוחדות. כן, אני רוצה בשעה 12 בצהריים לא להיות איפה. להיות. עכשיו יש סיכוי שזה יקרה אם אני לא אשם. נכון, אני חסר לך. רגע. לא סיכוי, 100%, בוא נלך על זה שזה 100% צריך לקרות. 100%. לא סיכויים, זה לא לא טוב, פה 100% תוצאות. 100% אז אני לא אהיה. אז בוא נגרום לזה לקרות. עכשיו, אנחנו נגרום לזה ש100% זה יקרה. אוקיי, 6:30 לקום, 12 לא להיות איפה. אוקיי, אז מחרתיים, בוא עכשיו נלך על מחרתיים. לקום ב-6:30, את יכולה מחרתיים? כן. אוקיי, הנה סימן עובדי. לא שיש לי צורך כל כך לקום מוקדם. למה את רוצה לקום מוקדם? הנה, התחלנו עם התחכמיות. למה את רוצה לקום מוקדם? כן, אני רוצה להרגיש את כל הבוקר. אז יש לך צורך לקום מוקדם. כן. אז למה את אומרת שאני רוצה לקום מוקדם? את משגעת עצמך? אמרת את רוצה לקום 6:30? כן. קום 6:30, מה את פתאום עושה לי? לא, אבל אין לי צורך לקום. אז בשביל מה את רוצה לקום 6:30? יש לי צורך, יש לי צורך. אז אל תגידי אין לי צורך, אל תשגעי את עצמך. שאת אומרת, אני רוצה לקום 6:30, לא ייתכן שאחרי חצי דקה תגידי, אני אומר לך, טוב, קומי. לא, אבל אין לי צורך. בשביל מה את רוצה לקום? שווה לישון. כן. את רוצה לקום 6:30? כן. אוקיי. מה? אני לא מזדה. מדהים. כן, מדהים. אוקיי. לא, מדהים, אני לא מזדה.
יש, לא, יש, דרך אגב, יש את הדרדה סבא. לא משנה כמעט מה קורה, אז הוא אומר כזה, זה מעניין, מעניין, כאילו מדהים. יש לו כזה, לא משנה, רעידת אדמה, מעניין, מי שומע, מעניין. אני מעניין לך, מדהים. מדהים, מדהים, כן. כאילו, מה אני אגיד לך? מעניין זה יותר נטרלי. מה אני אגיד לך? מה את רוצה שאגיד לך? כאילו, את אומרת, גם אני חושב, גם... נו, אז... הבנו, נו, ברור. כאילו, מה את רוצה, אגיד לך, ברור? אני אומר לך, לא, מדהים, מדהים. כאילו, זה דבר מפוכו. מדהים. טוב, אוקיי. אז אמרנו, לקום 6:30, מחרתיים קמת. סגרנו? סגרנו. מחרתיים? מה אכפת לך מתי זה? זה מחרתיים. מחרתיים. סגרי, מהיום ואילך עד כמה 6:30? מהיום ואילך, שישי, שבת, כל הימים. 6:30. 6:30 גם בשבת? כן. וואו. איזה כיף זה? כל השבת בחירה. אני מקנה מהאנשים שעושים את זה ואני לא. עושה את זה. עכשיו? הם דרך אגב מקנים בך שאתה שנה. באמת? באמת? את לא מאמינה? תשאלי אותה. תשאלי אותם. כל מה שאת צריכה לעשות זה לישון אותם. חלק יגידו לך, מה פתאום? מי? את מזבזת את כל החיים שלך בלישון. אנחנו עושים, מספיקים, הולכים, מטיילים, רואים, תראי מה הספקתי, עמד כל היום ישן, כמו פגר. אומרים לך, אחרי שתמות יהיה לך הרבה זמן לישון, עכשיו אנחנו חיים בשביל מה לישון. נכון? היה מישהו, אמרו לו, מה, אתה לא רוצה לישון? אמר, אל תדאגו. בעוד כמה עשרות שנים אני ישן לנצח. עכשיו זה הזמן להיות ער. לישון זה כמו למות, משימה לך לישון, עד שאתה חי אתה הולך לישון, קום תעשה משהו, תממש את הפוטנציאל, מה עשתה, מה אתה ראית? אבל אני חולמת מעליך, וגם אני לא ישנה טוב. עזבי אותך מחלומות, חלומות זה כמו ללכת ללנד. לא, לא, תהי בעולם הממשי שלנו, בלי חלומות, בלי סיפורים, לכי תקומי תעשי, תממשי את הפוטנציאל, את לא ראית, קומי תפעלי. אוקיי. עושה לו בלבלות נראה לי. לא, אני מנסה להראות את השכל שבדבר. כל דבר, ההוא שיושן, זה נובע מה הוא שאומר אני כלום. הוא שאומר, מה, אני כלום? לא, אני משהו, טוב, לך תעבוד. הוא אומר, לא, אני כלום, אני תמשיך לישון. לא משנה, אני מראה שאפילו הלישון לא לישון, זה על היש להם. אני אין, ישן. אני יש, קם. כל דבר זה יש להם. אוקיי, עכשיו יש לנו פה תוספת. את רצית, יש לך אחת מהדרישות, זה שב-12 לא תהיה עייפה. כן. שאני אמשיך להיות ערנית עד הלילה. נכון, עד איזה שעה? עד 10:11. אוקיי, את רוצה לקום ב-6:30, ולהיות ערנית עד 10:11 בלילה. כן. ודרך אגב, מה את עושה דרך אגב בימים האחרונים, נגיד ב-10, אחרי 11, מה את עושה? פייסבוק? טלוויזיה? אני עושה הליכות, אני... אחרי 11 בלילה? גם. אוקיי, מה עוד? הליכות, טלוויזיה, אינטרנט... עכשיו תראה, עכשיו תסתכלי, הליכות... עכשיו תסתכלי, סיגרות מת, עכשיו תסתכלי. הליכות של 11 בלילה, את יכולה להתחיל לעשות אותם בבוקר. נכון? כן. עכשיו, יש פה אבל בעיה נוספת. הטלוויזיה של הלילה, את לא יכולה לראות בבוקר. אין לי בעיה. מה לדוגמת נגיד רבה בטלוויזיה אחרי 11? עד 11. בטלוויזיה? כן. ולא, את מוכנה לוותר על זה? אם פתאום יבוא לך בשביל הסקרנות להמשיך לראות. מה ראית? אני רואה סרטים. סרטים בתוך הלילה. מה לדוגמה? איפה? בעוד. איזה ערוץ? דרמה. ערוץ? ספר? אני לא זוכרת את הספרים. 14. זה מה שאומר, 14. עכשיו תקשיבי. תקשיבי. עכשיו... תראי, עכשיו אנחנו מדברים מה הולך לקחות לך מחר בשעה 11 בלילה. מחר ב-11 בלילה, יש לך שתי אפשרויות. או ללכת לישון, ואז יש סיכוי סביר שתוכלי לקום ב-6:30 ולהיות ערה עד 11 בלילה עוד פעם, או שב-11 בלילה תגיד אני חייב.